עושים את החשבון של השמות של שלושה הצדיקים של היום, שזה משה, לפי סדר הדורות, זה משה חיים, ביצחק עסק, בשלומו. אז רואים שערך הממוצע שלהם, של השמות שלהם, זה יוצא בדיוק חשמל. אני צריך לומר איזה וורט על חשמל. חשמל זה יתים חשות, יתים מעלות, או חיות אש מעלות. שני הפירושים שחזר, אבל בחסידות בדרך כלל נוקטים את היתים חשות, יתים מעלות, שזה בכלל לא זה העלם בגילוי. קודם מצב של העלם, אחר כך מה שנעלם מתקלה. וזה העבור של אבא שם טוב, שצריך חש, שזה הכנעה, עד שהוא מר וקולט את הקליפה, ואז מר, מי ימלא גבולות השם, ויכול בדיבור שלו להמתיק את הדיני מתי. רק אם הוא חש, אם הוא שותק, עד שהוא קולט את הקליפות, הקליפות שבתוכו, שזה הישות, הרגשת הישות שלו. אז מה, אז עד הרב, פתח פיך מהאילו דבריך. בדברי תורה המתוקים מדבש ונובת צופים. בבחש לשון קוש. עכשיו ידוע שכל עניין החסידות זה לפתח את החושים שבנפש, כמו שהרבי הראשון אמר, שהמוסר זה בשביל הכוחות של הנפש. הכוחות הגלויים של הנפש, החסידות, החידוש של החסידות זה להוציא חושים נעלמים. עכשיו, מי הוא בעל חוש בין חסידי חב"ד ובכלל כל החסידים? שמענו קודש לבעלק ומשה למשלים הגדול, התכוונו, זה פשוט, זה כל החסידות. אין מישהו דומה לו, לא בחב"ד ולא במקום אחר. גם בחוש, יש לו חוש מיוחד שאין אף אחד אחר. מה החוש שלו? יש לו חוש ברוח הקודש. זה על פי סיפור ידוע שסיפרנו הרבה פעמים, שפעם אחת ישוב יחד שני החברים לאיזק מהומר ועמיתו לבילה מפרד שהתוועדו, ותוך כדי ההתוועדות, שחסידים מתוועדים מדברים על הרבי והרבים, ובאזיק צריכה להיות חסיד את שלושה רבים, האלטר רבי והמיטר רבי והצמר צדק. הילר כידוע לא זכה להיות את האלטר רבי, רק המיטר רבי והצמר צדק. עכשיו, לבאזיק היה הרבה יותר מבוגר מהצמר צדק, אז מה שהוא בא לצמר צדק זה לקבלת אור. וגם הייתה אהבה מינו שהוא יהיה הרבי. הוא ויתר לו אפילו שיכנע את הצמר צדק שהוא יקבל את הנשיאות. היה בא בתור תלמיד חדר, קבלת אור, הצמח צדק, רבאזיק. אז מה הוא אמר? הוא אמר, הערכה, המרקום של זה, צריך חוש בהערכת צדיקים. החוש הזה בהערכת צדיקים, מקבלים את זה מהיסוד שביסוד, מהשירה של היום. אז הוא אומר ככה, אמר לזה, כן, הייתי יסוד של... חי שנים, 18 שנים, הוא היה תלמיד של אדמו"ר הזקן. אדמו"ר הזקן היה לו הקודש תמיד, כל הזמן. אצל הבן שלו, אדמו"ר האמצעי השני, היה לו כוח הקודש מתי שרצה. לכי שירצה, יש ביטוי בגמרא. מתי שרוצה לו הקודש, מיד יש לו הקודש. והרבי, זה היה בזמן הצמח צדק, שהרבי העכשווי, יש לו רוח הקודש כמה פעמים ביום. אז שרב הלל, עמיתו, שמע את דברי ההערכה הזאת, האלו, על הצדיקים, הוא מיד התקומם, והתרגז כאילו על החבר שלו, ואומר, אי, זה כל זה, איך את רוח הקודש? אייזק, אתה תגיד, גם לך יש לך קודש. איך אתה יכול להעריך את הצדיקים?
החסיד יכול ככה לומר שהרבי הזה, הרבי של כולם זה הרבי שלי, שהרבי הראשון שלי זה כל הזמן, והרבי השני שלי זה מתי שרוצה, והשלישי זה כמה פעם ביומה, מה זה? אז מהו הנאונה, את התשובה המפורסמת שלו, הכי לשחר ביכנית, אבל החוש שלו, הכי לשחר ביכיו, שאין לי לוח הקודש, אבל יש לי חוש בלוח הקודש. אני בעצמי אין לי לוח הקודש, אבל אני יכול להחוש, לדעת, להעריך, להרגיש, שחוץ משהו פנימי מאוד, אני יכול להרגיש איזו צדיק את הלוח הקודש שלו. עכשיו, זה שיש לו חוש ברוך הקודש, זה לא ברוך הקודש ממש, כך הוא אומר, אבל ביחס אלינו, אפילו ביחס לרפילו מפרש, זה גם דרגה גבוהה ביותר, זה גובל הרוח הקודש. אז אם כן, מהסיפור הזה, אני לא זוכר אם פעם הזמנו את זה ככה, אבל זה פשוט, מהסיפור הזה רואים שיש בעצם ארבע מדרגות של רוח הקודש. יש הרוח הקודש של ארתור רבי, שזה נונסטופ. כלומר שהוא מוקף בהשראה תמידית של רוח הקודש. ויש הרוח הקודש של ארתור רבי, שהוא מזמין, הוא יכול להזמין את זה בכל רגע שרוצה. כשהוא מזמין את זה, זה משהו שנכנס, נכנס בו. זה כמו היחס בין השראה, זה גם מושגים, מושגי יסוד, שהרב אייזיק מסביר בה שיפור והשמחה. יש השראה ויש התלבשות. והוא מזמין את הרוח הקודש מתי שרוצה. יש מדרגה שלישית שזה מגיע אליו כך וכך. או שהשם רוצה שזה יגיע אליו עכשיו, או ש... באופן קבוע זה מגיע אליו כמה פעמים ביום. יחסית זה השתרשרות, כאילו זה משתרשר, יורד אליו. לפי איזה סדר מסודר. או שהוא יכול להזמין את זה, או שפשוט שהוא נמצא בתוך זה, כל הזמן, שורי אדם. אבל יש מדרגה רביעית. המדרגה הרביעית זה המדרגה של הבית לפי עצמו. שרוח הקדש הביכנית, אין לי רוח הקדש, אבל החוש, חוש ברוח הקדש הביכנית. כן, זה גם רוח הקדש, כמו שרבי לא אמר. אז כנראה שזה יש לנו כאן י' גבעת כשרוח הקודש. רוח הקודש זה רוח השם, ונחה לברוך השם, משה כזו ונחה לברוך השם. כזו שגדול ממשה רבינו ברוח הקודש, ופחות ממשה רבינו בנבואה, משיח. משה יותר נביא ממשיח. אבל גדול ממשה רבינו ברוח הקודש. יש לו גם נבואה. אבל לא כל כך כמו משה רבנו. אבל הקודש יש לי יותר. אז כנראה שיש לו את כל ארבע המדרגות האלה של הקודש, הכל ארבע דרגות של, של, של משיח. שהדרגה שארתור רבי זה היוד, באמת ארתור רבי הוא חוכמה, באמת ארתור רבי הוא לחובות הנהר ובינה, רוח הקודש עמיתר רב, מתי שהוא רוצה, הוא מזמין את זה. אבל גם ההזמנה זה לא היה, זה לא מאמץ, זה אוטומטי. מה קרה? עצם הרצון שרוצה שזה יבוא, זה בא. זה ההי, שתי המדרגות האלה זה היוד כשל רוח הקודש. הנסתרות לשם אלוקינו. יש מדרגה שלישית שזה כבר מתחיל להיות הנגלות של רוח הקודש. זה העבר של רוח הקודש, זה עוד כמה פעם ביום, עד שהשם רוצה, שזה התמך צדק, שאתם רוצה לבמת הוא הדעת, הדעת זה מבטחת קדושית, בתורה וו, ויש בשביל להשלים בפדיעה הסוף, הספר לכל דרגים, זה לא מושלם, אין השם שלם. מי שמשלים את השם, כמו שחייבים, אם אין כזה חוסד,
מין כזה חסיד כמו לביילג, אז השם של כל הצדיקים הוא לא שלם. בשביל שיהיה היטטאה, שזה המלכות, חייב להיות אחד כזה, שאף על פי שאין לי לוח הקודש כמו הרבים בעצמם, אבל אני יכול להחוש ולהעריך את הרבים שלי. זאת אומרת, זה הים, שכל הנחלים הולכים אל הים, והים איננו מלא. אבל הוא מקווה מהכל, הוא מכיר את הכל, חש את הכל. וכל החושים, כל המדרגות האלה, זה הכל באצילות. כלומר, שלבייזלי כאן הוא המלכות של האצילות. והיות שאנחנו דור של מלכות, רוצים להקים פה מלכות, אז יש לנו איזה וורד כאן, רמז, שבשום מלכות צריך חוש בצדיקים. הצדיק זה היסוד, יסוד שביסוד. אבל צריך חוש להעריך צדיקים. וזה המלכות, אחרת אין מלכות. מלכות זה העם, אין מלך ולא עם. זה האחר של החשמל. אנחנו עכשיו רוצים להסביר את צל החשמל, זה הערך הממוצע של שלוש הצדיקים שהיום שיסוד ביסוד זה חשמל. אז כל מה שאמרנו עכשיו זה היה להסביר מה זה חש. שחש זה חוש ברוח הקודש. אז אם יש חש, שזה החוש ברוח הקודש, מה זה אמר? אמר זה מה שאמרנו קודם. ברגע שיש החוש ברוח הקודש, אתה יכול להעריך צדיקים, אז מגיע לך, פתח פיך ויעירו דבריך. מה זה לדבר בדברי תורה? הממתיקים את המציאות, דברי תורה מתוקים. משמעו זה תורה. מתי אתה יכול לומר תורה? אם יש לך, אפילו שאתה לא צדיק, אבל יש לך חוש בצדיק. שהחוש ברוך הקודש. אז כל אחד צריך לשאול שיהיה לו את כל הסוד של החשמל, וזה פירוש עכשיו שלם מה זה חשמל. קודם לחוש את הרוך הקודש של הצדיק, של הרבי שלך, ואז מגיע לך להפיץ את התורה שלו. לעבוד. אז מל, אבל אם אתה מל כמלטוקי שרק מדקלם, ממרמר, כן, אז זה לא זה, זה לא חשמל. אתה לא מחשמל לאף אחד. כל אחד מהתלמידים מתמר בשביל מה צריך כסף. צריך כסף ש... יהיה אפשר לחשמל את כולם. חברת חשמל. פעם אמרנו שאנחנו אנחנו חיל האוויר של החסידות. עכשיו אנחנו היום חברת חשמל של, של המדינה. חברת חשמל יש לו ודאי תקציב יותר מ-5 מיליון. אז, אבל בשביל לחשמל את הציבור, צריך את הסוד הזה של החשמל של הבית. קודם לחוש ברור הקודש, ואחר כך הוא בעצמו, הוא חש ברור הקודש, ואחר כך הוא נעשה עצמי. לא כמו רבי אלה. כשקוראים את החסידות שלו, אז לא שומעים את הסגנון של רבים, שומעים אותו. והעקב בא מכוח הרבים. כאילו שקודם הוא חש אותם, ואחר כך הוא מדבר דברי תורה שמחשמלים את הציבור, את הזולת. אז זו הברכה העיקרית, שכל אחד יוכל לחשמל את האחרים, מסוד ה... מזה שהוא מתקשר ליסוד שביסוד, שהוא חש, שהוא בעצם המלכות של רוח, הוא בעצמו המלכות של רוח הקודש. כל יהודי מגיע רוח, כל יהודי יש לו רוח הקודש. לחיים, לחיים.